ZAKA, איחוד הצלה ופירס, בשם רב פיקוד העורף, הרב שי גודי וחיילי המשלחת הצבאית, בשם בית חב"ד, הרב חזקי וחני ליפשיץ, בשם עובדי משרד החוץ והשגרירות ובשם קרוביך, מפקדיך וחבריך וידידיך, הנני מבקש ממך מחילה וסליחה. כל מה שעשינו היה לכבודך כפי השגת ידינו, ואתה לך בשלום ותנוח ותעמוד לגורלך לקץ הימים, וחיים ושלום יהיה לנו ולכל ישראל עד עולם, אמן.